זו התחנה שעוברים את הגבול ממשל לקשמיר. התחנת גבול שבה בודקים את הדרכונים. מהכיוון של קשמיר beauty. הכפר האחרון בלהור. כביש בעוד. כדי שהמצב היה כזה אצלנו. אינדיה, ג'אנג'י, ג'אבאק. תחנת דרכים של מסעדות ומסעיות. זה ברגת שפס. סן לייק. And this is Sun Lake. People very nice. People here are very nice. People here are very nice. People. פה כל האנשים שבאים מהמקום קדוש, הם כל אחד בונה פירמידה מיוונים. תסתובבי אושקה. שערות
ארוחת בוקר. זה מרמור. מרמית. מרמית. מרמות. מרמות. Mountain is like a shivalinga or kind of fort. Mountain are different, having different kind of color. That's why it makes pretty. Yes, no, but this. Wow. Yes, wow. נקודת המעבר כנראה בין ג'אמו קשמיר עם משה פרדש. אנחנו בעלייה לפס השני. פה אפשר לראות חלק מהזיגזגים שאנחנו עולים למעלה, לפס. 22 זיגזג. It's called Gata Loop. Loops. Gata Loop. Loops. There are many loops. One is loop. Gata Loops. יש פה 22 זיגזגים בשביל להגיע עד לטופ. למעבר. So beautiful. What a beauty. Those are such a brilliant. אנחנו בנקי לפס. Four, seven, seven, four in between.
אנחנו עוברים עכשיו לפס השלישי היום, שהוא אמור להיות הפס הכי גבוה. מגדלים של ארוזיה, כמו שמכירים בהרבה מקומות בעולם. How you call this type of restaurant? Daba? Seasonable Daba. Daba? Yes, high altitude restaurant. זה האוהל שלנו בטוקרה, וזה האוהל של הנהג והמדריך, זה המחנה. זה גם המלח של יד הקמפ שבו אנחנו ישנים בצוקר.
חמור בר פה. זה העמק שממנו אנחנו רואים. תדיאנגה פס 5,328 מטר, המעבר השני בגובהו לרכב בעולם. זה המקדש של הפס. אפשר לראות את הירידה מהמעבר. מטר שלם של עיזי בר. זו הכניסה לקניון הצבאי שהוא מפני הצומת שמובילה לרי. יש פה עמודים ממש. עושים עכשיו בקניון בדרך שמובילה אותנו לאלה. I have a very nice color. Yeah? Yeah.